תרשו לי להזכיר לכם, כן, שרובי עדיין מחפש את אלונה. בדיוק בגלל זה אני מעדיף שלא נהיה פה כולנו ביחד כל היום. שכל אחד ילך למועדון שלו ויעביר את הזמן עד שהסיוט הזה ייגמר. יש לשניכם משחק כדורסל היום, לא? נו, אז בואו נלך פה. רגע. בואו נחשוב שנייה, טוב? קראנו את התחת כדי לברר מה קורה פה. לראות מה הקשר בין רובי, לאמא שלי, למרקוס, למערה, ללוויין. אנחנו ככה קרובים לעצור אותם. מה אתה מציע, שניתן להם להרוג את נעמי? אל תכניס לי מילים לפה, אוקיי? אני רק אומר שהמזימה שלהם יכולה להיות כל כך מסוכנת שזאת תהיה טעות לא לעצור אותם. דניאל, קיבלנו החלטה. קיבלנו גם החלטה שאני זה שייכנס למערה. ואתה צפצפת על כולנו. אוי, אני באמת מתנצל על זה שגיליתי שאמא של אללי ואלפי בחיים. אז חבל שלא גילית גם באותה הזדמנות, מה המזימה שלהם? סליחה, אתה מאשים אותי? תסתכל על עצמך. שלא נדבר על אמא שלך. אמא שלי? אני זה שמרגל אחים שלי, נראה לך שאני אהנה מזה? די, דניאל, בבקשה, די! די, נו! גם לא הייתי עושה את זה אם הייתי יודע שנתפרק כמו לוזרים בדקה ה-90. שכחתי שמצבים מורכבים זה לא בדיוק הקטע שלך. די כבר! נו! לא יכולה לשמוע את זה יותר.